ארבעים ותשע. ספורט. ספורט. אתה עוסק בספורט? את עוסקת בספורט? כן. אני מוכרח להיות בתנועה. כן. אני מוכרחה להיות בתנועה. אני הולך למכון כושר. למכון הכושר. אנחנו משחקים כדורגל. אנחנו משחקים כדורגל. אנחנו שוחים לפעמים. אנחנו שוחים לפעמים. או אנחנו רוכבים על אופניים. או אנחנו רוכבים על אופניים. בעיר שלנו יש אצטדיון כדורגל. בעיר שלנו יש אצטדיון כדורגל. יש גם בריכת שחייה וסאונה. יש גם בריכת שחייה וסאונה. ויש גם מגרש גולף. ויש גם מגרש גולף. מה יש בטלוויזיה? מה יש בטלוויזיה? כרגע משודר משחק כדורגל. כרגע משודר משחק כדורגל. נבחרת גרמניה משחקת נגד נבחרת בריטניה. נבחרת גרמניה משחקת נגד נבחרת בריטניה. מי מנצח? מי מנצח? אין לי מושג. אין לי מושג. כרגע תיקו. כרגע תיקו. השופט בלגי. השופט בלגי יש בעיטת פנדל, יש בעיטת פנדל. שער, אחת אפס. שער אחד אפס.